אני רוצה שתשמעו משהו על מי שהזמין שיעורי תורה לפני חנוכה, בזמן חנוכה, וממשיך את האור של חנוכה עד חנוכה הבא. בואו תשמעו מה כותב הארי הקדוש ז"ל, ואומר הארי הקדוש, אומר השולחן ערוך מרן הבית יוסף, בואו תשמעו. אומר, אור שמונת ימי חנוכה זה אור שמונת הימים, אורו של משיח, ואין אור גדול מאור ימי החנוכה, וכל המכין החג להלכה מסביר ומלמד מהי חנוכה, זוכה לכל הברכות שבתורה ולאור שמונת הימים, וכל העוסק בזמן, זאת אומרת בשפה שלנו, מי שמזמין שיעורים כמוכם, הכנה לחנוכה, אין גדול ואהוב ממנו בשמיים, אין יותר אהוב, וכל העוסק בימי החנוכה, בנרות חנוכה, בשמחת חנוכה, אין אהוב ממנו בשמי מרומים, אבל יש גדול ממנו אהוב, אהוב וקרוב לכיסא של בורא עולם, כיסא הכבוד, שנאמר כל העוסק בתורה בימי חנוכה ומזכה את הרבים בימי חנוכה, עליו נאמר ולא מובטח שיהיה לו אור חנוכה כל שנת, כל השנה של החיים אחרי חנוכה, כי האור של יום השמיני של חנוכה הוא יותר גדול מנעילה שביום הכיפורים. ומי שעוסק בחנוכה לפני חנוכה ואחרי חנוכה בתורה, אומר הקדוש ברוך הוא עליו נאמר, אוהב תורה, עץ חיים למחזיקים בה ותומכי המאושר, שבזכות המשך התורה אחרי שמונת הימים ממשיך עליו האור של שמונת הימים לכל הימים עד חנוכה הבא של החיים. הלוואי שזכות הזאת תהיה על כל אחד ואחד שנמצא כאן, שומע, מזמין, תומך בארגון שלנו, באמת עושה תמכין אורייתא, באמת תומך כדי שנמשיך להגדיל תורה ולנסות להביא את הדור הזה שנהיה ישראל יהודים ולא יוון מתייוונים, שנהיה גאים ביהדותנו ולא מתביישים בה, שנהיה אמנם מעט חלשים אבל צדיקים. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033, אני אחזור, 052-977-1033 או 054-55-66-028 או 050-63-222-63. קהל קדוש, מי שרוצה לקחת USB עם כל שיעורי הקורונה, מעל 100 ומשהו שיעורים, עם קטעים יפים, ערוכים, ממש דברים מיוחדים, בעלות, אני אף פעם לא חיפשתי שום דבר מעבר למה שעלה, מי שרוצה יקבל פה עכשיו מאברהם שיביא לכם עכשיו את ה-USB. מי שרוצה קופת צדקה לעסק שלו, שיש לו עסק שעובד, רוצה קופת צדקה של ארגון לעסק, יקבל גם עכשיו מאברהם סבת פה, האהוב שלנו, יקבל הכל. הזמנת שיעורים, הזמנת USB, יש לנו תלמידות שלקחו USB, נתנו מתנה לאמא במתנה, והאמא שומעת השיעורים מבסוטה מהחיים ב-40 שקל. שיעורי תורה במקום דיסק של איזה זמר ב-50 שקל, 70 דקות, שיעורי תורה 100 ומשהו שעות ב-40 ומשהו שקל. זה יכול להקפיץ אותך ולסובב אותך. זה יסובב לך את החיים, שתהיה בן אדם יהודי ולא גוי מתייוון, כמו שהפכו אותנו פה ישראל 2020. סרטון אחד שנשלח, בשיעור שנארגן. אנחנו מתתיהו, רבותינו ואבותינו, ובניהם ובניהם.